אני רן רוטשילד, אני בן 55, אני ב-21 שנה האחרונות מטפל במגוון שיטות טיפול, בעיסויים, בטיפולים במים, במיניות ובטנטרה. הרגשתי שמשהו קצת נעצר בעבודה שלי ויש לי המון, המון כלים, אבל קהל מצומצם. בזוג שלי, שותפה שלי, אמרה לי, יש אחד נאדר. ואז כבר נרשמתי לקורס. את השיטה הזאת של נאדרס עשה לי המון סדר. זה הכניס לי את כל הדברים שכבר הכרתי ולמדתי לתוך איזשהו פורמט מאוד, מאוד מסודר, מאוד הגיוני. מאז ומתמיד אני רציתי לגעת בכמה שיותר אנשים, לעשות הבדל בחיים של כמה שיותר אנשים. וזה למעשה נתן לי פה הזדמנות מדהימה להרחיב את הקהל ולגעת ביותר אנשים. יש לי רק מילים טובות להגיד על, על הצוות פה. ומי שרוצה להשאיר את הכלים שלו, ומי שרוצה להשאיר את עצמו כמטפל, ובכלל כבן אדם, ולעבור תהליך עם עצמו, זה אחד המקומות הכי טובים להיות בהם.